מתי בפעם האחרונה בדק מישהו מכם את ביטוח הבריאות שלו? מחקר פנימי של משרד הבריאות חושף עלייה חדה בהוצאות ביטוחי הבריאות הפרטיים בישראל. הנתונים האלה מראים שאנחנו מוכנים לשלם סכומי כסף לא מבוטלים תמורת הביטחון הבריאותי שלנו. האם זה הכרחי? יתרונות, חסרונות של אותם שחקנים בזירה הזאת. ואנחנו אומרים עכשיו שלום לך, עורך הדין עמיקם חרל"פ. ערב טוב. לך. מומחה לתביעות נזיקין, ביטוח ורשלנות רפואית. ואני רוצה לדבר איתך על אותם שני שחקנים מרכזיים בזירה, הביטוח המשלים של קופות החולים והביטוח הפרטי של חברות הביטוח. מדוע אנחנו צריכים את מה שנקרא אותו כפל ביטוחי? מתי זה בכלל נכון? בואו נתחיל מהחטא הקדמון. החטא הקדמון הוא שנוצר רקע שבו חברות הביטוח יכלו להתחיל לפעול. מה הרקע? הרקע היה כישלון של קופת חולים לספק את הסחורה. קופות חולים קיבלו תדמית בציבור שחלקה הוא נכון, חלקה הוא לא נכון, אבל החלק הנכון הוא שהציבור ברגע שאנחנו חורגים משגרה של טיפולים ואנחנו צריכים התייחסות ספציפית לסוג מסוים של טיפולים שהוא קצת יותר בעייתי, שהוא יותר יקר, כמו סוג של בדיקות מיוחדות או מומחים מיוחדים, באותו רגע קופת חולים... ובכלל, יש גם הרבה מאוד פריבילגיות אחרות, הזמינות, ושהיא לא אמורה להיות פריבילגיה, ובחירת הרופאים שאתה יכול לעשות בעצמך כשמדובר בביטוח פרטי. את צודקת, אבל זה בדיוק מה שחברות הביטוח מעניקות. הן מעניקות זמינות מיידית. אין לך רופא מחוזי שצריך לאשר את ההמלצה של הרופא המטפל בקופת חולים. אין לך בעיה של בעוד שבוע יש תור, או המנתח ההוא איננו פנוי בשבועיים הקרובים. הדברים מתבצעים ברמה מיידית. מעבר לזה, ההיקף של הכיסויים שנותנות חברות הביטוח הוא יותר גדול. נכון שיש דברים שהם מקבילים, וכאן את צודקת. קופת חולים וחברות הביטוח, למשל בניתוחים שגרתיים, נותנים את אותו דבר. אין שום הבדל ביניהם, למעט אולי נקודות ספציפיות כמו השתתפות עצמית שבקופת חולים קיימת בחלק מהמקרים. בחברות הביטוח זה לא קיים בכלל. רשימה סגורה של מומחים רפואיים בקופת חולים, שאם אתה יוצא ממנה אתה לא מכוסה. כאשר מדובר בחברות הביטוח, ישנה רשימה סגורה, אבל אם אתה יוצא ממנה ואתה בוחר לך מישהו שהוא לא מופיע ברשימה, הרי שבאותו רגע חברת הביטוח תעמיד לרשותך את מלוא הסכום שהיא הייתה משלמת למנתח אצלה. כן, מיד ניכנס לכל פונקציות העלויות שהן חשובות, אבל אני רוצה לשאול אותך, איך אפשר לדעת מה מכל המגוון באמת הכרחי? כשהשחקן הפרטי בשוק הוא בעל אינטרס כלכלי, הוא פועל לפי מודל פיננסי, לפי פרמיות, הוא לא נתון לפיקוח הדוק כמו שירותי הבריאות הממלכתיים. זה קצת מדאיג. אני לא מסכים איתך. אני לא מסכים איתך, חוץ מאשר בדבר אחד, שזה אכן עולה יותר. חברות הביטוח מוציאות פוליסות שהן נתונות לפיקוח של המפקח על הביטוח. ההפך, כאשר מדובר בקופת חולים, לקופת חולים יש תקנון. התקנון הזה אפשר לשנות אותו תוך כדי ביטוח, אין לך שום שליטה על כך. נותנים לך יותר, נותנים לך פחות, מקצצים פה, מוסיפים שם. הדברים האלה הם לגיטימיים ומותרים מבחינת החוק. כאשר מדובר בחברות הביטוח, ישנו המפקח על הביטוח שלא נותן לחברת הביטוח לזוז בלי שהוא נותן אישור לתנאי פוליסה. עכשיו, איך בודקים? בצורה מאוד פשוטה. פוליסת הביטוח בחברת הביטוח היא חוזה. היא חוזה וולונטרי, אתה רוצה, תעשה אותו, אתה לא רוצה, אל תעשה אותו. החוזה הזה אמור להיות מנוסח, והוא מנוסח בדרך כלל, לא באותיות של חוזה גז, כפי שאנחנו מכנים את זה, אלא בשירותים שמוגדרים באופן ברור וצריך להקפיד עליהם. קרא את מה שכתוב בפוליסה ותדע בדיוק מה שנותנים. אבל עדיין, איך אני כצרכן של ביטוח בריאות פרטי, כשיש לי גם ביטוח בריאות מקופת החולים, איך אני יכולה לדעת שמה שקיבלתי הוא אכן מתאים לצורך האישי שלי, הפרטי שלי? הצורך האישי והפרטי שלך מורכב משניים. ישנו הצורך המיידי, ששם, אם מדובר בטיפולים שוטפים, אתה לא צריך את חברת הביטוח. כאשר מדובר ברפואה שוטפת, כמו בדיקות הריון, כמו בדיקות דם, סכרת, לחץ דם וכו', אין שום צורך בביטוח של חברת הביטוח. לא לצורך זה אתה צריך לרכוש אותו. בדברים האלה, קופת חולים עובדת בצורה יעילה, ואין לי כל טענה בעניין הזה. זאת שגרה מבורכת. כאשר מדובר בדברים קצת יותר בעייתיים, שם עולה השאלה אם צריך או לא צריך, ובואי נזכור רק דבר אחד. הבסיס לכל שוק הביטוח הוא מדד הפחד. הפחד מה יקרה מחר בבוקר. אתה לא יודע היום, כאשר מדובר בביטוח, אם אתה צריך אותם מחר בבוקר או לא. יותר מזה,
אם אתה יודע היום שאתה צריך אותם מחר בבוקר, לא יעשו לך את הביטוח. אז אתה אומר לגשת לביטוח בריאות פרטי כבר בגיל 20 ולא לחכות לגיל 40-50. אני לא שולל את זה, למרות שברור לשנינו במרבית המקרים, כאשר מדובר בגילאים שבין 20, 30 ואולי אפילו 40, אתה קרוב לוודאי שלא תזדקק להם בכלל. אבל אל תשכחי שאמות המידה במחירים בגילאים האלה הן שונות. כאשר אתה מצטרף לביטוח הפרטי בגיל 20, הפרמיה שאתה משלם היא הרבה יותר נמוכה מאשר אם תצטרף בגיל 40. כן, אנחנו חייבים לסיים. אני חייבת לומר לך שעניין התמורה מאוד מדאיג אותי, אז זה אומר שאנחנו נמשיך לדבר בהזדמנות אחרת. תודה רבה לך. בבקשה. ערב טוב.